היי, זה שוב דובי מסקסס, ואני רוצה לספר לכם משהו קטנצ'י על פעולה שעשיתי עם לקוח שאני מלווה. לאורך שנים אתם עסוקים בעסקים שלכם, בחברות שלכם, ומתנהלים בדרך מסוימת. ולפעמים אתם מרגישים שמשהו תקוע, שמשהו לא עובד, ואתם לא מבינים מה. ברוב הפעמים זה משהו בתהליך העבודה, שאתם עובדים מכוח האנרציה, מהניסיון שלכם, מהעבודה עם הלקוחות או עם העובדים שלכם, אבל לא על פי משהו מסודר. אז תעצרו הכל, תעצרו לשנייה אחת. אתם יכולים לקחת יועץ חיצוני, אתם יכולים לשבת לבד עם דף ועט. תציירו את תהליך העבודה, תנסו לראות איך אתם יכולים לנהל את כל התהליך הזה. אנחנו גילינו מצב שדברים נעלמים בדרך בחברה הזו, פשוט בערימת ניירות על השולחן, או בערימת ניירות אצל אחד מהעובדים על השולחן, ושצריך משהו לעשות, צריך להתחיל לחפש. כל מה שעשינו זה פעולה פשוטה, הכנסנו מערכת לתוך המחשב, שכל עובד שמקבל את התפקיד שלו בתהליך הזה, רושם שהוא קיבל. והיום יש מערכת שעוקבת אחרי כל התהליכים, אחרי כל הפרויקטים שקיימים בעסק, ופתאום הכל שקוף, הכל מסודר, והעסק מרגיש שהוא עובד כמו גלגלי שיניים, ששמו שם השמן. אז תלכו תבדקו את עצמכם, תראו את התהליכים אצלכם בעסק, תבדקו טוב טוב כל מוצר שאתם מייצרים, כל שירות שאתם נותנים, מהרגע שהלקוח מגיע ועד שהוא מרוצה. תנהלו את הכל בצורה מסודרת, תראו שהכל עובד חלק. זה יעזור לכם.